אפשר לעשות את זה עם הכיסא הזה? שמעתם אי פעם על אתגר הכיסא? זה אתגר סופר פשוט. מה שצריך לעשות זה להתחיל בישיבה, לעבור מתחת לכיסא ולסיים בישיבה. שיט, זה לא היה רעיון טוב. אני זוכר שבתור ילד הייתי עושה את האתגר הזה מלא, אבל הפעם קרה משהו שלא כל כך ציפיתי לו. משום מה הפעם האתגר הזה הרגיש לי סופר סופר אקוורד, ואין לי כל כך מושג למה. אני לא מצליח להעביר את שתי הידיים שלי. טוב, אולי כן יש לי מושג למה. הגעתי לפה. הבנתי שכנראה הכיסא קטן וצר מדי, אז החלטתי להחליף כיסא. למה אני לא לומד? אז להחליף את הכיסא כנראה הייתה החלטה נכונה, אבל זה ממש לא הפך את האתגר הזה לקל. פאק. וגם כשהרגשתי שאני מתחיל להתקרב, אז... לא יכול להיות שזה כזה קשה. אולי זה בכלל אמורים לעשות זה מהצד? בשלב הזה אני כבר התחרפנתי וחיפשתי כל דרך אפשרית וכל פתרון בשביל שהדבר הזה יעבוד, כי לא הגיוני שאני לא מצליח. לא! מה? אחרי כמה פעמים שאני מורח את הגוף שלי על כיסא מתכת, הבנתי שקצת אכלתי אותה. אז עכשיו אני אמור להגיד, אל תנסו את זה בבית? בטיפוס אנחנו אומרים, let's go, best go. אז הייתם רוצים לראות איך נראה הניסיון האחרון?